מוצגת רשימת הסרטים שדיברנו עליהם, אז כל סרט ישראלי בכל בית קולנוע, 10 שקלים, מחר. זהו. עכשיו באמת לסיפור... מחר. עכשיו לסיפור בלתי נתפס. אבא שלך, חנן, נמצא כבר, אמרנו, שבועיים שלמים בכלא, בגלל עבירת בנייה שהוא ביצע. אבא שלך הוא ניצול שואה, אדם בן 77. בעצם חקלאי לשעבר שניסה לעשות הסבה לתחום אחר. זאת העבירה שלו, נכון? נכון. ספרי לנו מה הוא עשה. כן, אבא שלי, כמו שיודעים, עשה עבירת היתר בעבר כאילו בעצם על החוק. בעצם זה שהוא במקום חקלאות, הוא בעצם שם בתים, בית אבות היה לנו שם בחצר, והוא בעצם שינה את הייעוד. על המבנה עצמו, על המבנה... זאת עבירה באופן ברור, הוא עשה את זה כי הוא לא צריך להתפרנס לו מחקלאות. נכון, כי נגמר החקלאות לא היה, מכורח הנסיבות הוא בעצם היה צריך לא כופר באשמה, נכון? אבל שנייה רגע, למה הוא לא ביקש להסדיר את זה? הוא ניסה לאורך כל הדרך לדבר עם המועצה, לדבר כדי לא להגיע למשפט הזה, אנחנו כבר במשך שנים ניסינו גם לאשר את המבנים האלה, היה בקשות לאשר לכמה שנים טובות, אנחנו עם עורכי דין שאנחנו מתנהלים. כמה שנים זה כל האירוע הזה? אני לא יודעת בדיוק להגיד, אבל 10 שנים. 10 שנים. אוקיי, על העבירה הזו, שכאמור הוא לא כופר בה, הוא קיבל 200 ימי בית סוהר? או 200,000 שקלים. 200,000 שקלים, או חלף, 200 יום בכלא. זאת הייתי, 200 יום על כל 1,000 שקל. נכון. שקלים. כמה זמן הוא כבר בכלא? כבר שבועיים נמצא בכלא. עכשיו, אני מבין שהצלחתם כן לאסוף חלק מהכסף, נכון? זה מה שאומרים בתקשורת. את לא יודעת את זה? אני לא יודעת. אנחנו יודעים, אתה יודע על 100,000 שקלים? אני רוצה לציין מספר דברים כדי באמת לעשות את הדיון נכון יותר. אני לא הצגתי בהליך הפלילי המרכזי, ואני שכן, עורך דין, שבאמת נרתמתי, תושב המועצה. המועצה היא בסופו של יום המאשימה. ונוצר בעצם מצב מאוד אבסורדי, שמועצה אזורית תובעת את התושבים שלה, את מקימי המועצה, את בוני ההתיישבות העובדת. זה לא הסיפור הבעייתי, הבעייתי זה שניצול שואה. אבל רגע, סליחה. עוד מילה. אבל המועצה בסופו של יום הגיעה עם חנן, עם אותו ניצול שואה בן כמעט 80 לדעתי, הגיע להסדר. מישהו אמר לו, בוא, תיקח, זה נסגר בסופו של יום בהסדר טיעון, בגלל זה טענותינו הם לא באמת לבית משפט, ואנחנו משאירים רגע את ההחלטה של כבוד השופטת במקומה ובכבוד רב. מי שהוליך אותו לזה, זה תובע המועצה, בא כוח המאשימה, שיוצא מצב אבסורדי, שבמקום לבוא לתושב ולהגיד לו, איש יקר, תושב יקר, אנחנו מבינים שקרס ענף החקלאות, בוא תסדיר, אנחנו נעזור, אנחנו ניתן כתף, מוצא את עצמו 10 שנים, פשוט רץ בין הרשויות ולא מצליח. אבל סליחה שאני אומר, לא הסיפור המרכזי שאנחנו מדברים בו כרגע. כי בזה צריך לטפל, במה עושים חקלאים שכבר... לא, אבל זה בדיוק העניין. אבל מפה זה נולד. אוקיי, אז זאת אומרת, מה שאת אומרת זה ככה, זאת אומרת שמי שנמאס לנו מהחקלאות, שהוא לא מצליח להתפרנס בחקלאות, יעשה משהו אחר. להפך, אני פה באה דווקא בטענה אליכם. כשהסיפור הזה התחיל, הוא לא היה בין כמעט 80. אנחנו מדברים על כמעט עשור, נכון? זאת אומרת, של אדם שלקח את החוק לידיו. אני מקצינה את זה קצת, אולי בחוסר ברירה, אבל הוא ביצע כאן עבירה. והמועצה הייתה לא בסדר, והמועצה הייתה נגדו וצריך לשנות את החוק, אבל לא דרך מעבר על החוק. דבר ראשון, אני אענה רגע בקצרה, גם אם כן, התוצאה היא מאוד מאוד קיצונית. וזה אומר... התוצאה, אנחנו מדברים על זה. לא, ברשותך, התוצאה, דבר ראשון, הוא באמת הרס הכל. הרס הכל, שיהיה ברור לחלוטין, הכל הרוס שבר, ניקה לחלוטין. אין איזה זכר. אין איזה זכר, זה חזר להיות לול חקלאי רגיל, אין עופות, אבל הלול עומד, אין קירות, אין איזה. זה דבר ראשון, אין פרנסה, זה בסדר, אבל אנחנו עבר על החוק, הודע והורשע, בסדר, משוכן גם לשלם את המחיר. בין זה לבין להגיע לסיטואציה שניצול שואה, כמעט בן 80, יושב בכלא מעשיהו, אין לו עבר פלילי קודם. לא מסוכן לציבור. לא מסוכן לציבור. עכשיו, גם שכבוד בית המשפט מגיע, מאשר הסדר של המאשימה, לחלק ובא לקראת ב-24 תשלומים, מאין הוא ישלם כ8,000 שקל בחודש. אז עכשיו אני רוצה להגיד משהו. תראו, אני רוצה שתגיבי לי. רק משפט שאנחנו לא חושבים שניצול שואה בעניין הזה מותר לו להיות עבריין יותר משהו. ברור שלא. אבל באמת יש משהו בענישה הזאת שהוא משוגע. מה שאני רוצה לציין שוב, שאבא שלי לאורך כל הדרך, הוא ניסה לאשר. הוא עבד עם אדריכלים, הוא עבד עם עורכי דין, שבעצם הוליכו אותו שולל. הוא בן אדם פשוט תמים,
שהוא לא ידע מה הוא עושה. הוא שמח על האנשים האלה, זרק את כספו על הדברים האלה. יש ניסיון חנינה עכשיו, נכון? גם של נכון, הנשיא ריבלין, אני מבין שכרגע איפה זה עומד? לשכת הנשיא, אני דיברתי פעם אחרונה הבוקר עם הלשכה, היא מחכה להמלצה של משרד המשפטים, ובהגינותם המלאה הם ביקשו השלמה של פרטים מסוימים, ואנחנו נציג אותם עוד היום. ובעצם פה דרככם אני גם פונה לכבוד נשיא המדינה, שיש לו סמכות מאוד מאוד רחבה מכוח חוק יסוד כבוד הנשיא, באמת שתסתיים ויעזור לסיים את הסאגה הזו, כי בסופו של יום התוצאה היא בלתי מידתית לדעתי, גם וגם וגם, היא מאוד קיצונית לדעתי. מה מצב רוחו? תראה, אבא שלי הוא אדם חולה. הוא חולה לב, הוא צריך לעבור צנתור, הוא היה צריך לעבור את זה שבוע שעבר וזה נדחה כרגע. הוא לא אדם בריא. הוא לא צריך להיות שם, גם אם הוא עבר עבירה, הוא לא צריך להיות שם. הוא יושב בתא כלא עם עוד אנשים? הוא יושב עם עוד אנשים, כן, פגשנו אותו שבוע שעבר. זה היה רגע נוראי. לראות את אבא שלי יושב בכלא על אדם שיושב שם בגלל עבירות של בנייה. כשיש רוצחים שם ואנסים שמשחררים, וראש הממשלה בעצם שהוא הוציא את הרוצחים, הוא הוציא, אז את אבא שלי הוא יכול להוציא. רוחו נפולה או שהוא תקווה לצאת מהר? מאוד. הוא לא יודע את כל מה שאנחנו עושים. הוא אדם גם חירש, הוא לא מודע לכל מה איך שהוא... את מדברת אותו בטלפון הזה, לא עיקר הקשר זה מאוד עם קשה, הטלפון? בדרך כלל יש אדם שמתווך ומדבר. זה קשה. טוב, בואו נקווה שהסיפור הכפרי הזה פנינו יגמר. למשרד המשפטים, הם אומרים שבקשת החנינה מטופלת בימים אלה על ידי מחלקת חנינות במשרד המשפטים. איזה עוד פרטים צריך, באמת? כאילו, כמה זמן צריך בשביל להבין שצריך את האיש הזה לחון? טוב, נו. אולי שיעשה שירות לחברה, אני לא יודע, שיעשה... אני גם רוצה לפנות לנשיא המדינה, שבאמת יחון את אבא שלי, כי זה לא מגיע לו. אוקיי. תודה, אנחנו חושבים שהסיפור הזה יגמר. תודה רבה, שיחזור מהר הביתה. חברים, אנחנו סיימנו.